בגלל מפולת אבנים אנחנו עומדים כבר כמה שעות ולא יכולים לזוז. בתוך ואדי אנחנו עומדים, מאוד מאוד יפה, מיוער, מקסים. על ידינו נחל גואש. לא יכול לצלם לטלפון. הנחל מתפתל על יד הוואדי, מאוד יפה. פה יש מקום, מעבר מצד לצד, מין מעבורת עילית, שעל הכבל הזה מעבירים דברים ממקום מצד לצד של הוואדי. הם בצד שני נתקעו כנראה עם חנויות. זה מעונן, מדי פעם מטפטף. בסך הכל הנוף יפה. הגענו אחרי מסע קצר למקום שנקרא מנדי, ופה אנחנו בתחנה המרכזית קנינו כרטיסים להמשיך לצ'נדיגר. משם יש לנו מספיק זמן עד רישיקש, ומראה מהתחנה אנשים, כל מיני צבעים, כל מיני טיפוסים מסתובבים, נשים, ילדים, זה אוטובוסים מקומיים, זה האוטובוס סמי דלוקס שלנו, קרב הלבן. המושב הזה זה לאילה ולי. מילה בפנים, זה שותפים למסע. המשתנות הציבוריות, כולם נכנסים, יוצאים. מול התחנה יש מגרש פולו, ופה משחקים. כרגע נגמר משחק.